ספר התניא, אנחנו בפרק ל"ו. מה למדנו בשיעור הקודם? למדנו שהמצוות המעשיות הן פעולות הנפש החיוניות על ידי הגוף כדי לעשות את רצון הנשמה. עוד פעם, המצוות המעשיות הן פעולת הנפש החיונית או הבהמית של קליפת נוגה ביהודי על ידי הגוף את רצון הנשמה. המצוות לא נועדו לגוף, אלא כדי לקשר את הגוף והנפש החיונית לנשמה. כי הגוף בטבעו הוא דבר מת, והנשמה היא דבר חי. צריך משהו כדי שהגוף יוכל לזוז, משהו שיניע אותו. בדומה שאדם נכנס למכונית ונוסע בה, המכונית היא דבר מת, והאדם היושב בה הוא דבר חי. דומה הדבר לאדם שפועל את רצון חברו, וזה גורם לקשר עם חברו. כך, כאשר הנפש החיונית פועלת את רצון הנשמה, היא מתקשרת לנשמה ולא לעצמה בלבד. אם היא הייתה פועלת רק את רצון עצמה, זה הייתה מקושרת רק לעצמה. אבל אם היא רוצה להתקשר לנפש האלוקית, לנפש האלוקית או השכלית, כך היא נקראת, אז היא צריכה לפעול את רצונה. הנפש החיונית היא קליפת נוגה, קליפת נוגה טוב ורע. כאשר אדם עושה מעשים טובים, היא מתחברת לנשמה, לנפש האלוקית. כאשר מקליפת נוגה, דהיינו הנפש החיונית עושה מעשים רעים, היא מתחברת לגימל הקליפות הטמאות, ענן גדול, רוח שערה ואש מתלקחת. לעתים יש רצונות בנפש הבהמית שאינם רוצים לפעול למען הנפש דקדושה. אומר שצריך לחוף אותם בכוח, בכפייה. לכאורה זה לא נעים, אבל אין ברירה. כי לא תמיד הגוף מסכים, מקים אותו עד שאומר רוצה אני. למה אני אומר הגוף? כי זה הצד הרע של נוגה, שהתחבר לגוף. היינו יכולים לחשוב שאם אנחנו מושכים הערה מהשכינה הקדושה לנפש הבהמית או לגוף, אז משהו נחסר מהנפש האלוקית, ולא כך. למרות שהיא נותנת מעצמה, זה לא עושה שינוי בשכינה או בנשמה. למדנו את זה דרך שאלת הגוי את רבן גמליאל, ששאל אותו, אם בכל עשרה שוכנת השכינה, שיהיה אלוקות. אם כך, יש ריבוי אלוקות, יש הרבה מניינים, יש הרבה עשרה. הרבה עדות, עדות של עשרה. אז אם כך, השכינה מתחלקת. ענה לו, עונה לו רבן גמליאל, אין השמש משתנה, אם היא מהירה בחלונות רבים. עיקר התשובה, אין הכלל משתנה או מתפרט בעקבות הפרטים הרבים. הכלל עומד בפני עצמו כרוחני שאין בו היעדר. אין בו היעדר, אין בו שינוי, אין בו תמורה. הכלל קודם לפרטים והם באים רק לגלותו. אולם הפרטים שבאים לגלותו לא יכולים לפגום את הכלל. הכלל הוא דבר שלם. הפרטים לא בונים את הכלל, הם רק מגלים אותו.
זה מה שלמדנו בשיעור הקודם. שאלנו על זה מספר שאלות. בעיקר הפרק, אם כך, מדבר שהמעשים של תורה ומצוות הם מקשרים את הנפש החילונית לנשמה. וכל זמן שהגוף פועל גם את הגוף לנשמה. הדגשנו שאין לומר שהגוף הגשמי הוא הדבר, הוא מתקדש. כי אם הוא היה מתקדש, הגוף הגשמי, אז הוא לא היה מתאמק כשהנשמה הייתה יוצאת. להפך. היה צריך לזכך. ודווקא גוף של יהודי, הוא מתאמק כשהנשמה יוצאת. גם אם הוא צדיק, הוא מתאמק. ואסור לכהן להתאמע לו. פרק למד וב. והנה מודעת זאת, מאמר רבותינו ז"ל, שתכלית בריאת העולם הזה הוא, כמו שכתוב בתנחומא בן עשו, ט"ז, נתאווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. אז הוא מתאר איתנו על תכלית בריאת העולם הזה. אם העולם הזה הוא הגשמיות, וככה לפרש את זה, אז הבורא יתברך, תאוותו הגדולה נתאווה להיות פה בעולם הזה. הוא שואל, והנה לא שייך לפניו מעלה ומטה, כי הוא יתברך ממלא כל עלמין ושווה. אלא, אז אם כך אי אפשר לומר שהוא מתאווה להיות למטה או למעלה או בצד. אלא ביאור העניין הוא, כי קודם שנברא העולם, היה הוא לבדו יתברך יחיד ומיוחד, ממלא כל המקום הזה שברא בו העולם. מאיכן היה מקום? אם לא ברא את העולם, מאיכן היה מקום לברוא את העולם? ועל זה עונה בעל הסולם, זכר צדיק וקדוש לברכה, בחלק א' באור פנימיות ג', ושואל שם, כתוב, תרם שנברו הנבראים ונצלו הנצלים, היה אור אינסוף ממלא כל המציאות. שואל, איזה מציאות יש שם? אתה אומר, תרם שנברו הנבראים ונצלו הנצלים? אז אומר, יש מציאות בכוח ויש מציאות בפועל. הייתה מציאות בכוח, באינסוף. היא עוד לא התגלתה, אבל לא היה ממלא אותה. זאת אומרת, הייתה בריאה כבר. הייתה בריאה רוחנית. אבל בבריאה הזאת, היה אור אינסוף ממלא כל המציאות. לאחר שיצא מהכוח אל הפועל, אז אנחנו יכולים גם להרגיש מצדנו את המילוי הזה. זה כמו עובר. דומה קצת לעובר. שהוא בכוח, ואחר כך הוא יוצא לאוויר העולם. אז הוא אומר, כי קודם שנברא העולם, אז אנחנו נגיד, במקום קודם שנברא, קודם שהתגלתה הבריאה. והייתה רק בפועל, בהכוח. אז היה הוא לבדו יחיד ומיוחד ממלא כל המקום הזה שברא בו העולם. וגם אתה, כן הוא לפניו יתברך. רק השינוי הוא אלה מקבלים חיותו ואורו. דיינו השינוי בתחתונים. כמו שענה רבן גמליאל בסוף הפרק הקודם, לאותו גוי. כמו שבשכינה אין שינוי, כל שכן בבורא אין שינוי. ובבחינת אני הוויה לא שניתי. אבל התחתונים שמקבלים חיותו על ידי לבושים רבים, שמכסים ומסתירים את אורו יתברך,
כדכתיב בשמות פרק למד ג' פסוק כף, כי לא יראה נהיה אדם וחי. וברשו רבותינו זל, שאפילו מלאכים הנקראים חיות, כמו שכתוב חיות באופני הקודש, אין רואים. שלא נגיד בגלל שאנחנו בשר ודם, אף אחד לא יכול לראות את הבורא יתברך. וזהו עניין השתלשלות העולמות וירידתם ממדרגה למדרגה, על ידי ריבוי הלבושים המסתירים האור והחיות שממנו יתברך. עד שנברא עולם הזה הגשמי והחומרי ממש. במקום להגיד עד שנברא, צריך לומר עד שיתגלה. ועוד אפשר להוסיף לאחר חטא אדם הראשון. והוא התחתון במדרגה שאין תחתון למטה ממנו, בעניין הסתר אורו יתברך. וחושך כפול ומכופל, עד שהוא מלא קליפות וסיטרה אחר, שנגד השם ממש. כמו שאמר ישעיה, אני ואפסי עוד. אז העולם הזה הוא מלא קליפות. אז כל ההשתלשלות, למה הייתה? כדי שהתחתון יוכל לגלות עצמו בנקודה הכי נפרדת מהבורא יתברך, כדי שתהיה לו הרגשת עצמאות גמורה. זאת התכלית של הירידה. תכלית של הירידה לא שנהיה למטה. תכלית הירידה כדי שיהיה גילוי עצמי, דומה למה שהייתה נסירה בין הנקבה לזכר, כדי שיהיה גילוי שלהם לנקבה, שיוכלו אחר כך לבוא לאחדות ביניהם, מתוך עצמאות ובחירה. אותו דבר היה עניין צמצום בעולם אינסוף, אותו דבר שלמה צמצם עצמו בנקודה האמצעית אשר באמצע ממש, כדי שתהיה הפרדה שתוכל לבריאה, המלכות אינסוף, לבוא מצד עצמה אחר הצמצום, לאותה דבקות, לאותה יתר דבקות שבחרה באינסוף. ואותו דבר בשאר העולמות. בכל פעם כשיש השתלשלות למטה של התגשמות יותר ויותר, התעבות עד כדי התגשמות, שמפרש בפתיחה באות י' ובאות כף, שעולם הזה הכוונה לבחינה ד', דהיינו להשתוקקות העצמית המלאה, שבכל עולם יש את הבחינה ד' הזו, בכל עולם יש את נקודת ההתגשמות הזו, ולאו דווקא רק במה שאנחנו מכנים העולם הזה. ואם נפרש את זה כך, נבין שזה רק תחתית הפרבולה. אם נצייר פרבולה בצורה כזאת, אז הנקודה למטה היא עולם הזה. אבל נקודה לבדה לא יכולה להתקיים לעולם. היא מפורשת נקודה לעולם הזה כדי לומר שזה לא קיים מצד עצמו. אין נקודה כזאת, אין בריאה כזאת עולם הזה. וגם אין מציאות של נפרדות גמורה. יכולה להיות הרגשה של נפרדות. שבעולם הזה נותנים לנו את הרגשה של נפרדות. והתפקיד שלנו לבוא ולהתחבר חזרה. ומה אומר כאן? אומר, הנה תכלית השתלשלות העולמות וירידתם ממדרגה למדרגה, אינו בשביל עולמות העליונים. הואיל ולהם ירידה מאור פניו יתברך. לכאורה, הם מפסידים מזה. אלא התכלית הוא עולם הזה התחתון. שכך עליו ברצונו יתברך. להיות נחת רוח לפניו יתברך. כאן התקפיה סיטרא אחרא. ואיתה פח השוחה לנאורה.
אז מה היה התכלית שלו? בבריאת העולם הזה אומר, שיהפך החושך לאור. שיעיר אור אינסוף ברוך הוא, במקום החשוך ועשית רעך של עולם הזה. כולו. ביתר סט ויתר עוז. אם כך, מה ההבדל בין זה לבין עבודה זרה? ולמה דווקא באדם? אז הוא מתאווה להעיר גם בגשמיות ממש, ברגבי האדמה, בצומח, בתולעים, בשרצים, בשקצים. ויתרון אור מן החושך מהארתו בעולמות העליונים, שמאיר שם על ידי לבושים והסתר פנים, המסתירים ומעלימים, או אינסוף ברוך הוא, שלא ייבטלו במציאות. ומה אנחנו אומרים? שיש עניין של הופכיות וכלים. דהיינו, שתפקיד העולם הזה לא שיעיר בו האור, אלא תפקיד העולם הזה, או נקודת ההשתוקות הגדולה, היא כדי למשוך את האור. אבל הוא דווקא צריך להעיר בכלים העליונים. שיש הבדל בין מקום ההשתוקקות למקום קבלת האור. ומקום ההשתוקקות זה הנקודה הכי נמוכה. אבל זה בשום אופן לא מקום קבלת האור. ולזה נתן הקדוש ברוך הוא לישראל את התורה שנקראת עוז וכוח. מה זה לזה? לפי בעל התניא, זכר צדיק וקדוש לברכה, תכלית שיאיר גם במקום חשוך זה, של העולם הזה, הוא כמאמרם, זל, שהקדוש ברוך הוא נותן כוח בצדיקים לקבל שכרם לעתיד לבוא. אז אם הוא נותן כוח בצדיקים לקבל שכרם לעתיד לבוא, וזה התכלית, אז למה שלא לומר שתכלית של הצדיקים לקבל את האור בעולם הזה, הרי זה אמרת שהתכלית. למה הוא אומר? שלא יתבטלו במציאות ממש באור השם הנגלה לעתיד בלי שום לבוש. כמו שכתוב בישעיהו, פרק למד פסוק כף, ולא יכנף עוד מורך. כנף זה מלשון הסתרה. שלא יתכסה ממך בכנף ולבוש. והיו עיניך רואות את מוריך. וכתוב עוד בישעיהו בן נ"ב, כי עין בעין יראו וגומר. ועוד כתוב בישעיהו בפרק סמך, פסוק י"ט, לא יהיה לך עוד השמש לאור יומם וגומר, כי השם יהיה לך לאור עולם. אם כך לא צריך שמש יותר. ונודע שימות המשיח, בפרט כשיחיו המתים, הם תכלית ושלמות בריאת העולם הזה, שלכך נברא מתחילתו. אם תחילת המתים היא התכלית, אז מדוע קמים במומם? ומהו שלא יאמרו אחר הוא, כפי ששואל בעל הסולם בהקדומה לספר הזו. אלא, שכמו שמפרש, בזוהר חיי שרה, שתחיית המתים זה רק שלב, שלתעוררות גדלות הרצון,
שאי אפשר היה לפעול אותו בזמן תיקון, אלא רק בגמר תיקון, לקראת גמר תיקון. שיתעורר הרצון הגדול, וגם הוא בא כדי שנעבוד עליו לאט לאט, ולכן הוא בא בעולם הזה. לאחר שנסיים לעבוד על הרצון לקבל, לא צריך את הגוף הגשמי. עוד אומר משלח לך בזוהר, שמי שסיים את התיקון שלו, הולך מכאן. עוד אומרים חזר שהעולם הזה הוא עולם חולף. אם הוא חולף, אז איך הוא התכלית? והוא רק פרוזור כדי להיכנס לטרקלין. אז הטרקלין היה צריך להיות בעולם הזה, הוא לא היה צריך להיות פרוזור. אנחנו יודעים שלא מעט בחב"ד, כמו שאני יצא לי לדבר עם כמה חב"דניקים, זאת תפיסת התפיסה העיקרית שלהם. לפחות ככה זה מוצג, אולי מתכוונים לדבר אחר, אבל הם מציגים כאילו בעולם הזה ממש יצטרך לרדת ההערה, וזאת היא השלמות שיעיר פה בעולם הזה ממש, שלפה תרד האלוקות. זה נקרא לעשות לו דירה בתחתונים. אנחנו מבינים את זה אחרת לגמרי. זאת נקודת מחלוקת עיקרית, כי הרבה מתורות חב"ד הולכות על הנקודה הזאת. כמו שאצלנו באשלג, הולכות על הנקודה של רצון לקבל באמנת להשפיע. אצלהם, התורה, הרבה מעיקרי התורה, שאור ירד ממש פה בתחתונים בעולם הזה. יצטרך לבוא משיח צדקנו ולהכריע. כמובן שכל אחד מניח שהוא יכריע כפי שיטתו. אבל שיטת האשלג היא אחרת לגמרי משיטת חב"ד בנקודה הזאת, וכדאי לשים לב להבדל ולא לטשטש אותו, אלא דווקא להדגיש אותו, לדבר עליו. כמובן שכל צד מכבד את משנהו, וגם הבירור הזה הוא בירור טוב. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. אם הקדוש ברוך הוא ממלא כל אלבין בשווה, כיצד ניתן להסביר את הכתוב בתנחומה, נתאווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים? מדוע השתלשלו העולמות עד לגילוי עולם הזה, לפי התניה, ומה הסיבה לפי אשלג? שאלה שלישית. הסבר הופכיות כלים ואורות, וכיצד זה עונה על כך
שאין תכלית העולם הזה שיעיר דווקא בעולם הזה. שאלה רביעית, כיצד מתאר בעל התניא על פי המובאות מישעיהו את המצב של גמר תיקון? שאלה חמישית, אומר בעל התניא, כשיחיו המתים הם תכלית ושלמות בריאות עולם הזה, שלכך נברא מתחילתו. אם כך, כיצד אפשרי שקמים במומם ולא בשלמות? וכן, מדוע נאמר על העולם הזה שהוא חולף ופרוסדור? עד כאן היום, תודה רבה.